נציב יום רפואה שלמה במהרה למשה בן שרה זהרה שזכות זיכוי הרבים תעמוד לו ולא יזדקק לה לניתוחים ויזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. Amen. בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים באו מדבר סיני מה זה בחודש השלישי? בניסן יצאו, אייר, ובסיוון קיבלו את התורה. אז זה בחודש השלישי. תנא רבי שמעון בר יוחאי, בשעה שיצאו ישראל ממצרים, למה היו דומין? לבן מלך שעמד מחוליו. אמר לו פדגוגי, ילך בנך לאסכולי. אמר לו המלך עדיין לא בא בני בזיבו שנשתנה מחוליו אלא יתעדן והתענג בני שלושה חודשים במאכל ובמשתה ואחר כך ילך לאסכולי כך בשעה שיצאו ישראל ממצרים היו בהם בעלי מומין משעבוטית ולבנים אמרו לו מלאכי השרת הרי השעה תן להם את התורה אמר להם הקדוש ברוך הוא עדיין לא בא זיבתן של בני משעבוד אלא התעדנו בני שלושה חודשים בבאר ומן וסלב ואחר כך אתן להם התורה ומתי? בחודש השלישי עד כאן מדרש רבה שיר השירים פרק ב' אז רבי שמעון בר יוחא אומר שבני ישראל כשיצאו ממצרים בגלל שהיו במצרים היו חולים מהשעבוד מהטית מהלבנים מהעבודה זרה היו חולים ואיך שהם יצאו, אז לכאורה היו צריכים לצאת בשביל לקבל את התורה. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה לתת להם את התורה מיד. למה? כי עדיין לא חזר זיוון, כמו אדם חולה, בשעה שהוא חולה, כדי להחלים, אפילו אם המחלה סרה, עדיין הוא תשוש וחלוש, וצריך שיחזור לכוחותיו הראשונים, שיחזור זיוו. ומראהו כמו שאומרים לשלמותו. משל לבן מלך שהיה חולה ונתרפא, ואז הפדגוגי, המחנך שלו אמר שילך לאסכולי, ילך ללמוד כבר בבית הספר. אז המלך אמר עוד לו, תן לו קודם כל שלושה חודשים שיתעדן גופו והכל ויהיה בריא ממש, ואז ילך. ככה הקדוש ברוך הוא עיכב את קבלת התורה עד שיחזרו בניי לזיבתן. נתבהר <coughs> לנו כי עם ישראל נזקקו להכנה לקראת קבלת התורה. זאת אומרת בלי ההכנה הזאת אי אפשר לקבל את התורה. ולמדונו חכמים זיכרונם רחב כי יש דרגות רבות בגדר הכנה אפילו מלאכי השרת יודעים היו שאי אפשר להשיג את התורה בלי הכנה הראויה לכך אלא דימו לחשוב שכלל ישראל כבר מוכנים לקבל את התורה לכן הם אמרו עתה שייתן להם כבר מיד ובאמת העידה עליהם התורה שהם היו מוכנים לקבל את התורה כי בטרם צאתם ממצרים כבר הגיעו ישראל לדרגות ומעלות עליונות של אמונה ושאיפה לתורה ועוד כשהיו ישראל שקועים בחומר ובלבנים, כבר אז העיד עליהם הכתוב ויאמן העם. אמונה עמוקה ושורשית שבאה להם כירושה מאברהם אבינו, שנאמר והאמין באדוני. הרי הקדוש ברוך הוא גער במשה ואמר לו, ישראל מאמינים בני מאמינים שנאמר ויאמן העם וכתוב שהם בני מאמינים והאמין בשם אברהם אביהם ומעת החלו המכות לבוא על מצרים כל אותה שנה שהם ראו את משפט האלוקים עלו ישראל מעלה מעלה בבחינם בראייה חושית את הנהגת השם יתברך כמו שכתוב אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים וכך היו עולים באמונה עילוי אחר עילוי עד יום י"ד בניסן. ביום הזה הם התקדשו והטהרו בשחיטת אלוהי מצרים לעיניהם, קורבן פסח. ולערב הוסיפו מעלה על מעלתם באכילת פסחים. כידוע לכם שתרגום יונתן בן עוזיאל אומר שהשם הטיס אותם על כנפי נשרים לירושלים לאכול קורבן פסח? והעזיר אותם. בהיותם מוקפים במצוות היום, איזה מצוות היו להם באותו יום? דם פסח ודם מילה. וביום היציאה הגיעו לביטחון מופלג שם מה כתוב? וגם צידה לא עשו להם. זאת אומרת הם הסכימו לצאת ממצרים בלי להצטייד. איך אדם יוצא למדבר לתקופה ארוכה ולא לוקח איתו אוכל ומזון מספיק לכל הדרך ועל זה אמר להם הקדוש ברוך הוא זכרתי לך חסד נעורייך לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה זאת אומרת אתם יודעים שאין זרע ואין קציר במדבר הכל שממה וצייה ואתם יוצאים בלי כלום ובוטחים בי במאה אחוז אני זוכר לכם את החסד הזה אז הם היו בעלי דרגה גבוהה מאוד, מיליונים יוצאים עם ת' ואין להם אוכל. וכן מצינו עוד שבהיותם במצרים הייתה להם שאיפה לקבל את התורה, והיו מצפים ליום הגדול שיזכו לעבוד את האלוהים על הר סיני ויבחרו לעם סגולתו של בורא עולם. וכך מבוהר ברמב"ן בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים. וזה לשונו של הרמב"ן בעבור היות ביאתם במדבר סיני שמחה להם ביום טוב ומעצתם ממצרים נחשפים אליו כי ידעו ששם יקבלו את התורה כי משה הגיד להם תעבדון את האלוהים על ההר הזה ואם כן מה היו חסרים ישראל בהכנה ראויה לקבלת התורה עד שהם צריכים עוד הכנה נוספת לכן המלאכים אמרו אתה ייתן להם הקדוש ברוך הוא את התורה והם חשבו שההכנה הזאת שלמדנו עכשיו היא מספיקה אז למה צריך עוד הכנה שהשם אומר שעדיין לא הגיעו לזיבתן וצריך להמתין עד החודש השלישי באור החיים שם הקשה גם כן כיוון שגילתה לנו התורה עוצם חיבתו יתברך לישראל וגודל חפצו לתת להם זאת התורה למה נתעכב השם? מתיתה לנו עד החודש השלישי כלל ישראל עומדים מוכנים ומוכשרים באמונה אשר הקדוש ברוך הוא מכנה אותה אהבת כלולותייך והם חדורים בשאיפה עמוקה לקבל את התורה שאיפה שהביאה אותם לכלל שמחה ויום טוב והקדוש ברוך הוא עצמו חפץ לתת להם את התורה במצב שכזה מובנת לכאורה טענת מלאכי השרת הרי השעה תן להם את התורה אבל לא כן עלתה במחשבה של הקדוש ברוך הוא עדיין לא באה זיבתן של בני משעבוטית ולבנים כאותו בן מלך אף על פי שעמד מחוליו עדיין לא בזיוו ברישומי המחלה טרם סרו ממנו כך ישראל הן אמנם עמדו מחולי מצרים ונמצאים בדרגות עליונות המכשירות לקבלת התורה אך רושם שעבוד טיט ולבנים עדיין ניכר בהם זיו בני מלכים עדיין לא בא זה שאמר הכתוב בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, פרש אור החיים הקדוש, לצאת בני ישראל, מה פירוש? לסיבת יציאתם ממצרים, זהו הסובב את העיכוב עד החודש השלישי, כי מאיפה הם יצאו? הם יצאו ממצרים. כי לא היו ישראל ראויים לקבל את התורה מפני אותם בארץ הטומאה, והיו לנידה ביניהם. לכך הוצריכו להתרחק מן הטומאה ולספור טהרתם שבע שבתות כדרך ספירת שבעה נקיים יש שבע סוגי טומאה שכל אחת צריכה טהרה שבעה שבעה כפול שבעה ארבעים ותשעה יום אלו הממתת ימים שבין פסח לעצרת מזמן שהם יצאו מפסח עד לעצרת יום מתן תורה ובהם נזדקחו ונטהרו מכל זיק טומאה וזוהומה שנדבקה בהם בהיותם בארץ מצרים ואז הם עלו ממ"ט שערי טומאה לחמישים שערי קדושה זהו שהשיב הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת אמנם כנסת ישראל שלמה היא באמונתה לתורה והגיעו להשגות עליונות שאפילו עוברין במעי אימן השיגו זיו שכינתו יתברך אך עדיין לא באו לידי זיכוך הנפש בתכלית הזיכוך וזקוקים הם לעידון באר מן וסלב סוד זיו המן התבאר בדברי הרמב"ן עכשיו תשמעו דבר מדהים, מה היה סוד המן? וזה לשונו, ודע כי יש במן עניין גדול, רמזו ריבותינו במסכת יומה לחם אבירים אכל איש, לחם שמלאכי השרת אוכלים, מלאכי השרת אוכלים לחם? כן, יש לחם שמוכלים, מהו המן? מה זה המן? והעניין הוא שקיום מלאכי השרת, איך מתקיימים? מזיו השכינה. מה זה הלחם שמוכלים? זה זיו השכינה שזן אותם ומקיים אותם. והמן הוא מתולדת האור שנתגשם ברצון בורא יתברך. ונמצא שאנשי המן ומלאכי השרת ניזונים מדבר אחד. סוד זיבתן של ישראל טמון היה בסוד זיו המן שהוא תולדת זיו השכינה. אי אפשר לישראל להסיר מעליהם רושם טיטול ונים של השעבוד הרוחני הרי הם שעובדו שעבוד רוחני שם, היו קשורים וכפותים לעבודה זרה, היה קשה להם להתנתק, הרי היה שבצ'יק צ'אק הם חזרו לעגל, כי הרושם עדיין עדיין נשאר בדקות וזה התפרץ. אז איך עושים בשביל שלא יהיה להם את כל הטומאה אלא אם כן מפסיקים את העיניקה והחיות מן החומר, צריך להתנתק מן החומר, ומתדבקים בעיניקה רוחנית. לא אוכלים אוכל ממש חומרי, לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. מאור השכינה הם ניזונו. אז זה מזכך את גופם מהחומריות העבה והגסה שהייתה להם במצרים ומהכרה של הטומאה של עבודת הגילולים שם. וכל זה כדי להגיע למצב של כאילו לא היו בארץ הטמאה. אז היו צריכים להתעדן באכילת המן, לחם אבירים, שכל האוכלים דבקים בו יתברך וזוכים לביראיתם את כבוד אדוני ורק אחרי הדבקות בו התברך עד כי דמו לבני עליון זכו ישראל לקבלת התורה וכידוע שהבאר היא הייתה גם כן לא מים רגילים לא חברת מקורות זה מים מהדעת שמי ששותה אותם מקבל דעת וחוכמה והבנה וטהרה כמו שידוע מה מרחו שהארי הקדוש רצה ללמד אותו את כל התורה שלו כי הוא בא בשבילו והוא לא יכול היה לקבל תוך שנה וחצי בסך הכל הם היו ביחד לקבל את כל התורה כולה של הארי הקדוש שבשעה שהוא היה ישן בשינת הצהריים בשבת אז היו מגלים לו סודות ששמונים שנה צריך להסביר מה הוא למד בסוד פי האתון. שמונים שנה. זה בשינת צהריים. אז להעביר את כל מה שהוא יודע הוא צריך אלפי שנים. אז מה עשה? איך העביר לו בסוף? לקח אותו לבעירה של מרים שנמצאת בימת טבריה. ושם השקע אותו מן המים ואז נפתחה לו הדעת כי המים האלה הם קדושים כמו שהסברנו ואז הוא יכול היה לספוג הכל בבת אחת. נו זה הכנות בשביל להזדכך לקבלת התורה זה לא דבר פשוט אז מפה אנחנו למדים שכל מי שהוא גס וחומרי ובעל תאוות לא יכול לזכות לתורה לא יכול תורה עם שניצל זה לא הולך כל כך אם זה לקיום בסדר אבל אם זה חביבי הכינו היום שניצל וואי, עם צ'יפס אם אתה חומרי וגס כזה זה קצת בעיה אמנם אף לאחר זיכוך גופם בנפשם הוצרכו ישראל להכנה על גב הכנה כדי להיות מוכשרים ומזומנים לקבל את התורה וזוהי הייתה הכנה למעמד הר סיני שכן המעמד כשלעצמו היווה מעלה גדולה מאוד שעל ידה זכו לתוספת קרבה אל הקדוש ברוך הוא לא רק מה שהם האמינו ולא רק מה שהם הכירו וראו את מכות השם במצרים עכשיו עצם המעמד זה תוספת קרבה אל הקדוש ברוך הוא וזו זכייה גדולה. זוהי מעלת, זו מעלת יראת חטא שבאה להם על ידי הקולות והברקים, הלפידים וכל השופר שקדמו לנתינת התורה. הם זכו ליראת חטא. ועל היראה הזו אמר להם משה רבנו עליו השלום ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו ולאחר הכנה על גבי הכנה של דבקות בו יתברך ויראה, יראת חטא מלפניו זכו קל ישראל לעלות למעלת פסקאזו המתן והגיעו למדרגה של אדם הראשון לפני החטא שאין מוות ואין שכחה ואין שעבוד מלכויות אין גלויות וזהו מתוקנים בעולם מגיע לתיקונו ולהתקרב עוד ועוד עד אשר קיבלו את התורה בנבואה של פנים בפנים דיבר אדוני עמכם ושמעו את כל האלוהים חיים מדבר מתוך האש שלא יבואו טמבלים יגידו שהיה שם JDC והם שמעו את זה מתוך האש שמעו את כל השם מדבר איתם אנוכי אדוני אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. זה אומר מי שאומר, הקדוש ברוך הוא. לכל זה הם זכו, אבל רק אחרי ההכנה של החודש השלישי דווקא, באכילת המן, שתיית המי באר והסלב, שהגוף שלהם יתעדן ויחזור לזיבתן כדי שיוכלו לקבל את התורה בלי שמץ של טומאה ויעלו מכל הטומאות הקיימות, ולכן שבע כפול שבע ארבעים בתשע, וביום החמישים, קבלת התורה. רבי חנניו בן עגשיו אומר, ‫רוסה הקודש בו,רוסה הקודש ישראל, לפי כך ירבו להם תורה <תובע> ומסורות.